גבירותיי ורבותיי, השלום הברכה. אני רוצה היום לדבר על עוגה שהיא חצי אפויה. אני לא הפכתי להיות לאופה, אל תדאגו, אבל כל אחד מאיתנו, לפחות אלו שאופים, אם התנור מתקלקל ורק צד אחד של העוגה נאפה, יודע שהעוגה הזאת היא הרוסה. למה? גם הצד שנאפה, אם תחזיר את זה לתנור הפוך, אז הצד שנאפה יישרף, והצד שעוד לא נאפה, לא ברור מה יהיה לו. זה צריך לזרוק, אולי גם לזרוק גם את התנור, או לפחות לתקן אותו, ולעבוד עם תנור תקין. למה הנמשל? יש במזרח התיכון כמה מדינות שהן נראות כמו עוגה חצי אפויה. זאת אומרת, חלק מהעם, או חלק מהאזרחים, עבר תהליך של, נגיד, מודרניזציה, וחלק אחר לא עבר תהליך של מודרניזציה, נשאר בכל מיני מקומות תרבותיים אחרים, והיחד שהם נאלצים לחיות בו יוצר מחלוקות, יוצר מתחים, בעיקר בין תרבותיים, שגורמים לצרות צרועות במדינות הללו שבהם זה קיים. ולמה אני מתכוון? נתחיל מדינה אחת, אלג'יריה. אלג'יריה היא מדינה שאזור בסהרה, כן, של צפון אפריקה, מדבר הסהרה, והיא שוכנת מהים התיכון דרומה לתוך המדבר. מדינה ענקית אגב. הצרפתים כבשו אותה ב-1830 ושלטו בה עד 1962. זאת אומרת, 132 שנים שאלג'יריה הייתה חלק מצרפת. 132 שנים, אפשר להגיד, זה 5 או 6 דורות. כי דורות במזרח התיכון הם קצרים יותר מאשר במערב, בגלל שפה מחתנים את הילדים בני 20, כן, בגיל 40 הם כבר, 40-41 הם כבר סבא וסבתא, ובגיל 61-2-3 הם כבר סבא או סבתא רבא, או רבתא, ולכן הדורות כאן הם קצת יותר צפופים. אז אם מדברים על 132 שנה, אפשר לדבר על 6 דורות. 6 דורות שצרפת שלטה באלג'יריה, והצרפתים היו עם רצון גדול מאוד לדחוף את האלג'יריים למודרנה. להיות מודרניים, כמו הצרפתים. אתן לך רק כמה דוגמאות. כל בחורה, מההתחלה, שרצתה לעבוד באדמיניסטרציה או במשהו שקשור לשלטון, שהוא היה רק צרפתי, אסור היה לה ללכת עם חיג'אב, עם כיסוי ראש. אז כבר באמצע המאה ה-19, בנות באלג'יריה, אלה שרצו לעבוד מורות או לא יודע מה, במשהו שקשור לשלטון, היו חייבות לבוא לעבודה בלי כיסוי ראש. ואותה רבותיי, לפני 100 שנה ויותר, לבחורה מוסלמית ללכת באלג'יריה בלי כיסוי ראש, זה כמו היום שבחורה תלך ערומה כביום היוולדה בבני ברק או במאה שערים בירושלים. אותו דבר בדיוק. אבל הצרפתים קפו את זה בכוח. והיו עוד כל מיני אמצעים שהם קפו את המודרניזציה על הציבור בצרפת, באלג'יריה. זה הגיע עד כך שאפילו השפה הערבית של אלג'יריה, יש בה הרבה מאוד אלמנטים צרפתיים. גם מן הצד הפונטי, אומרת ההנגנה, וגם אוצר מילים, לא ניכנס. ובהחלט הציבור באלג'יריה עבר תהליך קשה של אימוץ התרבות הצרפתית. איפה הבעיה? התהליך הזה היה בעיקר בצפון אלג'יריה. זאת אומרת, בחלק שסמוך לחוף הים. למה? כי זה החלק הפורה, יש שם עצים, ויש שם גידולים, ויש שם... זה גם חלק שמקבל גשם ממערכות אקלימיות אירופאיות, ושם הצרפתים ישבו, זה היה אכפת להם, ושם הם, כן, בכוח כפו על האוכלוסייה את התרבות שלהם. הצרפתים לא הלכו למדבר, שהוא רוב שטחה של אלג'יריה, לא התעסקו עם בני המדבר, עם הבדואים, ואוכלוסייה גדולה מאוד של בדואים שחיה במדבר, נשארה נאמנה לאסלאם, נאמנה למסורות השבטיות,
גם המסגרות השבטיות וגם המסורת של ההתנהלות השבטית וכל הדברים הללו. ויצא מצב שכשאלג'יריה קיבלה עצמאות ב-62, כשהצרפתים עזבו את אלג'יריה, בעצם פה יש לך עכשיו מדינה עם שתי תרבויות. תרבות מודרנית צרפתית בצפון, ששם כל ההשכלה ושם כל הביזנס ושם הכלכלה ושם גם הצבא, כמו שזה מדינה. לעומת זאת, הרעיון המדיני בעיקר צמח, פרח, עבד בצפון. לעומת זאת, בני השבטים בדרום, בשבילם המדינה זה לא שלהם. המדינה לא מדברת בשפה שלהם, המדינה לא מדברת במושגים שלהם ובחוקים שלהם ובמנהגים שלהם, והמדינה היא האויב, כי המדינה מנסה לכפות גם על הבדואים את האג'נדה שלה ואת החוקים שלה ואת כללי ההתנהגות שלה. וככה יצא מצב ששתי אוכלוסיות, שהן שונות זו מזו מבחינת תרבותית מאוד, וגם עוינות זו את זו מבחינת תרבותית, שהאלה מנסים להתשלט על אלה ואלה מסרבים. הדבר הזה ככה היה עד שנת 92, 1992, 30 שנה בדיוק. ב-92 היה בחירות, ולא נכנס לסיבות, החבר'ה המסורתיים, שבדואים, המוסלמיסטים, זכו בבחירות. אבל הצבא, שהוא מייצג את האליטה התרבותית, הכלכלית, המדינית, החברתי, לא הסכים לזה, וביטל את הבחירות, השתלט על המדינה, והמדינה נכנסה לשש שנים עקובות מדם של מלחמת אזרחים, שבין הצפון לדרום, שחיתות הדדיות, הערכה 150 אלף איש, באלג'יריה בלבד, חוסלו אחד בידי השני, באותם מלחמות, באותם קרבות, באותם מעשי טבח נוראים ואיומים, שהיו באלג'יריה באותם שש שנים, עגומות מאוד מכל בחינה. בסדר, אחרי זה איכשהו המדינה איכשהו מתפקדת עם איזשהו הסדר, לא ניכנס לזה, אבל העובדה שאלג'יריה הייתה עוגה חצי אפויה, שהצרפתים אפו חצי ועזבו את החצי השני, גרמה להתנגשות הזאת ולקורבנות הגדולים שהיו שם בשנות ה-90. מדינה שנייה, שהיא די דומה אבל התוצאות היו קצת שונות, זה טורקיה. טורקיה המודרנית נולדה או נוסדה על חורבות טורקיה, כן, האימפריה העותומנית, לאחר התבוסה הגדולה שהם נחלו במלחמת העולם הראשונה. כמובן לקחו מהם את כל הפרובינציות, גם בצפון אבל גם בדרום לענייננו, סוריה, לבנון, עיראק, חיג'אז, מצרים, בכל מה שהיה להם כך או אחרת, לאורך 400 שנה שהיה להם, כן, מ-1517 עד 1917, והבריטים, הצרפתים, אלה שניצחו אותם, קיפלו את הטורקים חזרה לרמת אנטוליה, ותתעסקו עם השטח שלכם ותעזבו את האחרים במנוחה. ההשפלה הגדולה שהם נחלו מהמערב הייתה טראומה לאומית, וכמובן הצבא, שהוקה שוק על ירך על ידי צבאות של הנוצרים, ככה הם קראו להם, ובהחלט הדבר הזה היה מקור גדול מאוד לדיפרסיה גדולה. קצין שהיה בין המובסים, קראו לו מוסטפה קמאל, השתלט על המדינה, זאת אומרת, נבחר לנשיא ב-23, והוא היה בעצם זה שייסד את טורקיה המודרנית, ולכן גם שמו, הכינוי שלו זה אתא טורק, זאת אומרת, אבי הטורקים. השם האמיתי שלו זה מוסטפה קמאל. הוא הבין, או הוא הסיק ממלחמת העולם הראשונה, שטורקיה הובסה, מכיוון שהיא לא התקדמה אלא מודרנה, כמו שאירופה התקדמה. ולכן אין ברירה, אם טורקיה רוצה לחזור להיות מדינה משמעותית, שאנשים יעשו לחשבון, אין ברירה אלא לצעוד ומהר אל תוך המודרנה, ולאמץ מאירופה את כל ההישגים שלה. אבל הוא גם סבר שאחת הסיבות לפיגור של טורקיה, אימפריה עותומנית וכו', בגלל האסלאם. וכדי להתקדם קדימה, כדי להפוך למדינה מודרנית, חברה מודרנית, אין ברירה, צריך לסלק את האסלאם, לפחות מהמרחב הציבורי, אם לא גם מהלבבות. והוא בסדרה ארוכה של חוקים ותקנות והתנהגות והתנהלות,
רצה לדחוב את טורקיה עמוק לתוך התרבות החילונית האירופאית, שבה הוא ראה את שיא הקדמה ואת שיא ההתפתחות האנושית. והיה זה הרבה מאוד חוקים. למשל, הוא ציווה לגברים להסיר את התרבוש האדום, כי זה בראותו היה שריד אוטומני. הוא ניסה להוריד את החיג'אב מהראש של הגברות, שם הוא לא הצליח. הוא אסר את הביגמיה והפוליגמיה, כי הוא אומר, זה מה, אישה היא, לא, אישה היא שותפה, היא לא רכוש של האדם שיאסוף 2, 3 ו-4. וכמו שבאירופה, אסור ביגמיה ופוליגמיה, אנחנו גם צריכים גם כן. האישה יש לה זכות, כן, להיות שותפה של האיש. אז כן, הוא אסר על הדבר הזה. עכשיו, כדי שלא תהיינה נשים פנויות לביגמיה ופוליגמיה, כל אזרח ואזרחית היו חייבים להתחתן עד גיל 28. זאת אומרת, הגיל המוקדם ביותר לנישואין היה 18, אגב, בהשוואה למדינת ישראל עד היום זה 17, הוא שם את זה 18, למה כדי שבנות תסיים לתיכון ותלכנה ללמוד לימודים גבוהים, זה גם יעזור לדמוגרפיה שהיא תרד, וכן, הוא רצה לפתוח את הראש של בעיקר של הגברות, שתוכלנה ללמוד ולהתקדם ולהתפתח, כי זה, ככה זה המערב, תוכל להיכנס גם לשוק העבודה ולשאת בנטל הכלכלי של המדינה וכך, כמו באירופה. וכדי לוודא שלא תישאר לנשים פנויות להיות שנייה, שלישית ורביעית של הגברים, כולם, גם גברים, גם נשים, צריכים להתחתן עד גיל 28. עכשיו, היות שנשים וגברים פחות או יותר חצי-חצי בחברה, אז אם כל אישה תתחתן, אז לא תהיינה נשים פנויות ל-2, 3 ו-4 לחלק מהגברים. זה היה הרעיון שלו. הוא סגר מסגדים, או מספרים עליו שהוא גם הרס מסגדים. יש אפילו סיפור עליו שהוא יום אחד היה באיזשהו מקום, באיזשהו כפר, וששכנע את ראש הכפר לאמץ את האג'נדה החילונית שלו, וכשהוא יושב אצל ראש הכפר, אז מצד שני של הרחוב היה מסגד, והמואזן עלה על המנרה, על הצריח, בשביל לקרוא לציבור להתפלל. וזה נורא הרגיז את מוסטפא כמאל, שבכלל התפילה הוא לא אהב אותה, אז הוא לקח את האנשים שלו, והם הוציאו כמה אבנים מתחתית המגדל, המגדל קרס, והבן אדם מלמעלה, כן, המואזן נפל ומת. יכול להיות שהסיפור הזה לא נכון, אבל עצם עובדה שקיים כזה סיפור ומספרים אותו, אומר שיש לו לפחות חיות תרבותית. הוא סגר מדרסות, בתי ספר ללימוד האסלאם, הכפיף את כל הדינים, כולל דיני נישואין, גירושין, משמורת ילדים, הכפיף אותם לדין האזרחי, ולא לדין השרעי. הוא החליף את הכתב הטורקי מכתב ערבי לכתב לטיני עם כמה תוספות, ועוד חוקים, למשל, אישה שהייתה לובשת חיג'אב לא יכלה לקבל שירותי דואר. עכשיו, אז לא היה דואר אלקטרוני כמו היום או טלפון, אז בשביל לשלוח, לדבר, לתקשר עם אח שלך במרחק 20 קילומטר, אתה הולך לדואר ושם, כן, מכתב עם בול. נשים עם, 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 עם כיסוי ראש לא קיבלו שירות ממוסדות המדינה, היא צריכות להוריד ולהיכנס ואחר כך לצאת ואולי גם לשים. זאת אומרת, הייתה פה כפייה חזקה מאוד של החילוניות. הוא התיר לשתות אלכוהול, הוא התיר הימורים, שזה אסור באסלאם, מייסר, זה אסור באסלאם. והוא התיר את כל הדברים הללו, הוא התיר, נדמה לי שגם חזירים, הוא אפילו התיר. כך שבסך הכל הבן אדם דחף את טורקיה חזק מאוד אל תוך החיים החילוניים, כדי להצעיד את טורקיה לתקופה המודרנית, כדי שהיא תוכל לעמוד כמדינה לאומית טורקית, כנגד המדינות האחרות האירופאיות, שהן נמצאות כבר עמוק בתוך החילוניות. אז שכחו שצרפת, עוד יותר מ-100 שנה קודם, מהפכה הצרפתית של שלהי המאה ה-18, אחד היסודות הגדולים של ה... של המהפכה הצרפתית היה לאיסיטה, החילוניות. אוקיי? אז זה, הצרפת כבר בהחלט עמוק בתוך החילוניות, כבר יותר מ-100 שנה, אז הוא, אוקיי, נעלה על הגל הזה גם כן של החילוניות, וכך אנחנו נהיה חזקים כמו צרפת.
הדבר הזה עבד, והיו עוד כל מיני חוקים, לא ניכנס לזה, של, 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 של חילוניות, של כפיית החילוניות. המאמץ הזה של מוסטפא כמאל הצליח, במידה רבה מאוד, הצליח. וראינו את טורקיה באמת כמדינה חילונית, מודרנית, כן, עם הימורים ואלכוהול, וכל מי שביקר בטורקיה יודע, אפילו חופים שבהם הלבוש הוא לא בדיוק חובה, גם זה יש בטורקיה, או היה כל פנים. והוא אימץ בגדול את תרבות אירופה. וזה עבד טוב, אבל בערים. איפה שיש משטרה, איפה שיש ממשלה, איפה שיש מוסדות, אוניברסיטאות, וכל אותם גופי שלטון, ששם האג'נדה שלו, החילונית, אפשר היה לכפות אותה ולקיים אותה באמצעות השליטה הקשה, אגב, הוא היה דיקטטור נורמלי. בצבא, בזמנו, וגם אחריו, אסור היה להתפלל. חייל שתפסו אותו מתפלל, בדרך כלל הלך למשטרה הצבאית, למרתפי העינויים שלהם, ואם הוא יצא משם עם דעה, זה היה נס. עד כך, אסור היה בצבא להתפלל. כי הצבא, על פי החוקה, הוא לא רק שומר הגבולות, הוא גם שומר החילוניות. זאת אומרת, הצבא, אחד התפקידים שלו היה לשמור על המדינה כמדינה חילונית, דווקא. וזה בחוקה. זאת אומרת, שהדבר הזה עבד טוב בערים, ועבד לא טוב בכפרים. וככל שהכפר היה מרוחק יותר מהעיר, ככה פחות הגיעו לשם השוטרים, ופחות הממשלה, ופחות הייתה כפייה של האג'נדה החילונית של מוסטפא כמאל. עכשיו, טורקיה מדינה ענקית. מי שטס פעם מעל טורקיה ממערב למזרח, זה 3 שעות עם ג'מבו. זאת אומרת, זה משהו כמו 3,000 קילומטר. באורך, אולי יותר אפילו. זאת אומרת שהמרחקים שם הם גדולים, בעיקר, בעיקר אתה מדבר ממרכזי השלטון שהיו, שהם בעיקר במערב טורקיה, אם זה איסטנבול, איזמיר, אדנה וכו'. אנקרה מתישהו. וכן, בעיקר מזרח המדינה היה גם אזורים היו יותר קורדים, אבל לא רק. גם אזורים הטורקיים. אלה שרחוקים במרכזי שלטון, לשם לא הגיעה האג'נדה הזאת של מוסטפא כמאל. נשים המשיכו ללכת עם החיג'אב ברשות, גברים המשיכו ללכת עם התרבוש, המשיכו לשאת 2, 3 ו-4 נשים. בנות חותנו בגיל, כן, בגיל בגרות, גיל 12, 13, חיתנו את הבנות, ו-2, 3 ו-4, כן, פוליגמיה, ביגמיה, וכל המסור, המשיכו לכתוב בכתב ערבי, כפי שהיה טורקית לפני מוסטפא כמאל, ובעצם התהליך הזה של החילוניות לא הגיע לכפרים. שנות נגיד 50, התחיל להגיע לטורקיה בגדול, 50, מתוך ה-60, מיקון חקלאי, טרקטורים, מחרשות, קומביינים וכל הדברים הללו, בכל זאת פיתוח חקלאי, ויצא מצב שאתה זקוק להרבה פחות ידיים עובדות בכפר, כי טרקטור אחד חורש ביום אחד, מה שהרבה מאוד אנשים עם חמורים חורשים בשיטות הישנות ובמחרשות שקשורות לחמורים. קומביין אחד קוצר שדה, מה שאחרים קוצרים עם מגלים או עם חרמשים במשך, כן, הרבה אנשים במשך הרבה זמן. וכך יצא מצב שבזכות המיקון החקלאי שהגיע לכפרים, הרבה אנשים איבדו את פרנסתם, איבדו את עבודתם, היגרו לערים. והערים בטורקיה, המרכז בעצם הוא המרכז המודרני, כי הוא עוד מימי מוסטפא כמאל, שם נמצאים בתי המרזח, שם נמצאים המועדונים, שם נמצאים, כן, השכונות היותר האליטיסטיות, ועוד שבפריפריה, כן, איפה שהתנחלו כל אותם מאגרים, אתה מוצא בתים יותר פשוטים, אתה מוצא שכונות עוני, אתה מוצא גם מסגדים, כיוון שהחבר'ה הללו הגיעו מכפרים המסורתיים, הדתיים, והם הביאו את התרבות שלהם מהכפר אל העיר. אז רואים באמת, מי שטס לקראת הנחיתה באיסטנבול,
בשני השדות תעופה שם, רואה באמת באזורים שעליה שדות התעופה, שזה בפריפריה של העיר, רואים את המסגדים הענקיים, הגדולים, העגולים, היפים של, של, של טורקיה. הרבה מאוד מהם רואים בשכונות הללו שנוספו אל הערים לאחר הגירה הגדולה מהכפר אל העיר. היה גם הבדל גדול בדמוגרפיה, כי בכל העולם, קבוצות ליברליות, מודרניות, חילוניות, הדמוגרפיה שלהם נמוכה. למה? כי הגברות עובדות, והקריירה, ועד שמתחתנות יוצאת הנשמה, וגם כשמתחתנות משתמשות באמצעי מניעה, בייחוד מאז שנות ה-60-70 כשיש אמצעי מניעה, והדמוגרפיה שלהם נמוכה, ואז יש להם ילד וכלב, או שלא מתחתנות בכלל. ובטורקיה עם השנים גם בוטלו הרבה מאוד חוקים של מוסטפא כמאל, כך שגם הכפייה החילונית שלו הלכה והתמוססה עם השנים. ויצא מצב שהדמוגרפיה שפרחה וגדלה במגזרים הדתיים, דתיים מסורתיים, גדלה. האוכלוסייה גדלה, והאוכלוסייה המודרנית, ליברלית, חילונית, של מרכזי הערים, הולכת ומצטמצמת, בגלל שיעור ילודה נמוך, בגלל שהגברות שם, או שלא מתחתנות, ואם כן מתחתנות, מביאות ילד או שניים, בלעומת המסורתיים והדתיים שמביאים ילדים כמה שרק אפשר, בחלק גדול מהמקרים. ויצא מצב שהדמוגרפיה הטורקית נתתה לאורך השנים לטובת הציבורים הדתיים מסורתיים. כדי למנוע מהם להגיע לשלטון, השלטון החילוני העלה את שיעור את אחוז החסימה ל-10%. אצלנו במדינה זה 2.25, 2 וקצת אחוזים. שם זה 10%, כדי למנוע מהם. כדי למנוע מהם להיכנס לפרלמנט. אלא מה? השלטון המסורתי, זאת אומרת, השלטון החילוני של, של טורקיה, מושחת, כן, מפולג, מפורר, וזחוח, כן? לא חששו מהדתיים, כי 10% איך הם יכולים לעבור. הלכו כבר בשנות ה-90, תחת הנהגתו של אותו נג'מטין ארבקן, והתאחדו, יצרו מפלגה אסלאמית, ועברו את אחוז החסימה. ב10%. וארבקן נהיה, כן, ראש הממשלה של טורקיה, בלי קואליציה, יש לו מפלגה אחת גדולה, שהיא יותר ממחצית הפרלמנט. למה? כי מי שתמך בו זה כל אותם מגזרים שהיו קודם לכן מחוץ לזירה הפוליטית. בית המשפט העליון סילק אותו אחרי איזה זמן, בגלל שהוא כנגד החוקה, כי החוקה היא חילונית, וב-2002 נבחר ארדואן, להיות ראש ממשלה, שהוא היה קודם ראש עיריית איסטנבול, והוא היה אחד מתלמידיו של נג'מטין ארבקן. והוא, כמובן, כדי להרגיע את כולם, עשה איזושהי מסיבת עיתונאים ברמדאן, ולפני מסיבת עיתונאים, 2:00 PM, הבן אדם הוציא סנדוויץ' ונוגס בו לעיני כל העולם, כי היו שם הרבה מאוד עיתונאים. וכל העולם נשם לרווחה ואמר, נו, אם הוא אוכל ברמדאן בפרהסיה, כן, באמצע היום, אז הוא לא נורא, זה לא איסלאמיסט, לא נורא, לא נורא שהוא ירוץ, וככה הוא, באמצעות התרגיל הזה, לימים הוא גם הודה בכך שזה התרגיל, שנועד בשביל לאפשר לו לרוץ לבחירות, כדי להראות שהוא לא דתי כמו ארבקן, ולכן זה בסדר גמור. לימים הוא הודה שזה היה תרגיל שעזר לו. הוא הגיע לשלטון, והוא בעצם, מאז שהוא הגיע לשלטון, הוא הופך את המדינה, הוא הופך את המדינה חזרה למדינה שמשקפת את רוב האוכלוסייה, שהם מסורתיים. עכשיו, זה לא שהוא הפך את המדינה מחילונית לדתית. המדינה, החברה הפכה לאורך השנים, בזכות הדמוגרפיה ובזכות העובדה שזה הייתה עוגה חצי אפויה. החברה הפכה לדתית יותר וחילונית פחות, וככה בהינתן מצב כוכבים, כן, פוליטי של מה שהיה ב-2002, זכה גם ארדואן אחרי שארבקן זכר קודם לכן. זאת אומרת, אגב, הוא איחד, ארדואן איחד, זה 40 קבוצות דתיות, שהייתי אומר, מהרפורמים עד החרדים.
אם נשתמש במונחים שלנו, הוא ייחד את כולם בשביל מטרה אחת, להגיע לשלטון. כי זה מה שרוצו כולם. והוא הפך את המדינה, ביטל כמובן את החוקים האנטי דתיים, עד כך שהיום בצבא של טורקיה, התפילה היא חלק מסדר היום הרשמי. מה שמוסטפה כמאל מתהפך בקבר, כשהוא עכשיו שומע את זה ביוטיוב. אבל זה הסיפור. הוא הפך, כמובן שנשים יכולו ללכת עם כיסוי שיער, וכל החוקים הללו שהוא היה, כשהם נגד ההלכה, כמובן פתח מחדש את המדרסות, החזיר חזרה את בתי הדין השריים, לדון בעניינים שקשורים לשריעה. כך שבסך הכל, טורקיה היום חזרה להיות מדינה אסלאמית, אחרי שהחברה חזרה להיות חברה אסלאמית עוד קודם לכם. זאת אומרת שגם טורקיה, אפשר לדבר עליה כעוגה חצי אפויה, כי מוסטפה כמאל אפה רק חלק מהמדינה, שזה הערים, והאפייה הזאת המודרניסטית שהוא כפה למדינה, לא הגיעה לכפרים, וככה בעצם האוכלוסייה המסורתית שהייתה בכפרים, גדלה והתפתחה עם השנים, והחזירה את המדינה חזרה אל חיק האסלאם. ומה שאנחנו רואים היום זה שכן, השלטון בטורקיה, בסירה אחת או באונייה אחת, במרמרה, יחד עם החמאסניקים בעזה, יחד עם קטר שתומכת בחמאסניקים בעזה, והרעיונות שמביע ארדואן, בעצם איזשהו ביטוי טורקי של הרעיונות של האחים המוסלמים ברחבי העולם. זה התוצאה, שכשאתה מקדם תרבותית, או מקדם, או נגיד, נעזוב את המילה להתקדם, כי זה נתון במחלוקת, אני חוזר. ככה זה, כשאתה מעביר תרבותית, חברה מסורתית להיות מודרנית בחלק מהמדינה, ואילו חלק אחר של החברה, אתה משאיר מסורתית, ההתנגשות או ההתחככות הלא טובה וההתנהלות הבעייתית בין שני החלקים, הם כתובת שכתובה על הקיר. ואותם רבותיי, אפשר לדבר ככה גם על מדינות נוספות במזרח התיכון, אבל יש עוד מדינה, מזרח תיכונית, שגם היא מתאימה לתיאור הזה או למטאפורה הזאת של עוגה חצי אפויה, וזה מדינת ישראל. במדינת ישראל יש חלק מהחברה, ליברלי, מודרני, כן, תרצו חילוני, שזה חלק גדול, רוב, של הציבור היהודי בישראל. לא ניכנס לסיבות, אני מדבר על עובדות. מולו, או בצד השני, וזה לא שני צדדים, אלא זה איזשהו רצף, יש שני ציבורים מאוד מסורתיים. אחד זה הציבור החרדי, היהודי, והאחר זה הציבור, נגיד, הבדואי. וניקח את זה במקסימום, הקבוצות שחיות בפזורה הבדואית בנגב. זה, הייתי אומר, כהקצה של המסורתיות בחברה הערבית. פחות מסורתי, הבדואים בעיירות. פחות מסורתי, הבדואים בגליל. פחות מסורתי, הכפרים בגליל. הכפרים הגברים במרכז. הכי מודרני במגזר הערבי, אני מדבר על פרדיגמה כמובן. אפשר לדבר על הערים, נגיד נצרת, עכו, הערים המעורבות בוודאי. אבל שוב, אני מדבר בצורה פרדיגמטית, גסה, הייתי אומר. וכמובן, יש מכלילה, וכן, יש הרבה מאוד חריגים, אבל את הרעיון אני רוצה להביע. מצד שני, הציבור היהודי. אפשר להגיד, נדבר על רמת אביב ג' רחביה, רחובות רענן. כהציבור הכי, נגיד, מודרני, ליברלי, חילוני. סתם, אני לוקח שמות, כל אחד יכול להסכים איתי או לא להסכים איתי, לא חשוב. ויש פחות, אני אומר, נגיד, עיירות הפיתוח הן פחות מודרניות, ליברליות, חילוניות, יותר מסורתיות. ולכן אני מדבר על רצף. על רצף שכל אדם וכל קבוצה וכל עיר וכל כפר וכל קיבוץ מניח את עצמו באיזשהו נקודה על הרצף בין החילוניות ליברליות מקסימלית
בצד אחד, לבין הדתיות או המסורתיות, גם יהודית, גם אסלאמית, תרצו גם דרוזית או נוצרי, בצד השני. כן, כל אחד מצוי אי שם על, על, על הרצף הזה, בין הקצה הזה והקצה הזה. וגם מדינת ישראל, אפשר להתייחס אליה כעוגה לא אפויה, או עוגה שאפויה בחציה. אם נתייחס לכל המגזרים הליברליים, כאיזשהו שעבור תהליך של ליברליזציה, מודרניזציה, חילוניות בצד אחד, מול מגזרים אחרים שלא עברו את התהליך הזה, או עברו אותו חלקית, אם אנחנו מדברים על משהו שיותר קרוב לאמצע ברצף. איך מדינת ישראל בכל זאת חיה בצורה מסודרת, ולא נכנסת למלחמות אזרחיים כמו באלג'יריה, או למשברים כמו בטורקיה? כאן נכנסת העובדה שהמדינה היא דמוקרטית. מה זה דמוקרטית? דמוקרטית, זאת אומרת, שיש בה שלטון נבחר, שיש בה, מכבדים זכויות אדם, גם את זכויות החילוניים, וגם את זכויות הדתיים והחרדים, ולא ניכנס פה לשאלות של הסטטוס קוו, ובעצם המדינה הזאת חיה על בסיס הסדרים. מה זה הסדרים? שהציבור היהודי משרת בצבא, והציבור הערבי לא משרת בצבא. למרות שאגב, חוק שירות ביטחון חל על כולם. בחוק אין יוצא מן הכלל. היוצא מן הכלל הוא ביישום של החוק, התקנות והצווים שיוצאים באמצעות החוק. אבל החוק עצמו לא מבחין. החוק הוא כללי, הוא שוויוני, אבל הביצוע שלו לא שוויוני. זה הצורה של הסדר, שהרוב היהודי בא למגזר הערבי בגדול. אז נגיד, הדרוזים מתישהו הצטרפו לצבא. נעזוב את זה, נגיד למוסלמי. אתם פטורים משירות צבאי בגלל שאנחנו לא רוצים שתלחמו כנגד האחים והבני דודים שלכם בסוריה, בלבנון, בירדן או מצרים לשעבר. וזה לא מוסרי, לא רוצים. בלי להגיד, גם לא בוטחים בכם. ולכן לא רוצים שתלבו לצבא או פוטרים אתכם משירות צבאי. תלכו לאוניברסיטה, תעשו כיף. זה הסדר. אלה בצבא ואלה לא, והמדינה ככה חיה כבר 73 שנים. ולא אין ביהול. כן? הפלא ופלא, המדינה קיימת. דוגמה נוספת להסדרים, החרדים. יש כאלה שיושבים בכולל, לא עובדים, מקבלים מה שמקבלים. נכון, לא הרבה, אבל חיים עם זה. לעומת החילונים, המודרנים, הליברלים, אתה לא עובד, אתה רעב. זאת אומרת, יש איזשהו הסדר שמאפשר למדינה לתמוך באלה ולא לתמוך באלה. וחיים עם זה, אין שוויון. דוגמה אחרת, אם אחד שגר בתל אביב או ברחביה ינסה לבנות מרפסת בלי יותר בנייה, לא מרפסת, חלון לפתוח בחקיר חיצוני בלי יותר בנייה, מיד העירייה אצלו בשביל להרוס לו את המרפסת, בוודאי אם יבנה בית או יוסיף קומה, או יבנה ברחוב או יבנה על המדרכה. אוקיי? למה? כי צריך יותר בנייה, אתה בונה על אדמה פרטית שלך, וזה חוק התכנון והבנייה. כשאתה הולך לנגב, אתה מוצא שיש הרבה אלפים של בני אדם, בדואים שגרים בבזורה, שהם בונים וילות, בונים ארמונות, על אדמה לא שלהם, בלי יתר, בלי שום הסדר, בלי טבק, תוכנית בניית עיר, תוכנית בניין עיר. כלום. מה? זה מדינה זה? יש שם חוק? אין חוק. זאת אומרת, חוק התכנון והבנייה חל על תל אביב ועל המגזר היהודי, ובמה שנוגע לבדואים בנגב, החוק הזה לא קיים בפזורה, וקיים למחצה, לשיש ולרביה, בעיירות, בכפרים הערבים גם שם, בלגן משתולל עם הבנייה הלא חוקית, וזאת. זאת אומרת, שיש הסדר במדינה הזאת, הסדר, שהיהודים, ברובם על כל פנים, בונים על פי חוק התכנון והבנייה, וחלקים גדולים מהמגזר הערבי לא בונים, או בונים שלא על פי חוק התכנון והבנייה, וככה המדינה חיה, ככה המדינה מתנהלת, ככה המדינה קיימת, ואף אחד לא עושה כלום עם הדבר הזה, או לא עושה מספיק בנושא הזה, וזה סוג של הסדר. נכון, הוא לא מעוגן, לא בחוק ולא במשפט ולא כלום, אבל מה שנקרא הקל חיית. ככה הם החיים, פה במדינת ישראל, וזה אולי אגב אחת הסיבות שהמגזר הערבי, פחות או יותר, יושב בשקט עם המדינה, כי המדינה רכה. המדינה לא קשוחה עליו, לא מטילה את החוקים, לא את חוק הגיוס, ולא את חוק התכנון והבנייה, ולא עוד חוק,
חוק האיסור על פוליגמיה וביגמיה. יהודי שהתחתן עם אישה שנייה, בעודו נשוי לאשתו הראשונה, הולך לכלא. תשאלו את הזמר מתי כספי, שלא סיים את תהליך הגירושין שלו מדורין כספי, אשתו הראשונה, והיה שם עוד חסר איזשהו מסמך בתיק, והתחתן עם אשתו השנייה, והלך לכלא לשלושה חודשים. קיבל שליש, כן, הורידו לו על התלהגות טובה. למה? כי ביגמיה, טכנית. למרות שהוא היה בתהליך גירושין ש... הזוי מי שטבע אותו, לא חשוב. אבל הלך לזה. כמה משפחות פוליגמיות יש בנגב? ולא רק בנגב, במגזר האסלאמי במדינת ישראל. מה המדינה עושה עם הדבר הזה? משלמת ביטוח לאומי לכל אישה ולילדים שלה והכל. למה? זה סוג של הסדר. שמאלה לוקחים ביטוח לאומי ולנותנים את הביטוח הלאומי. זה הסדר. המדינה משלמת, אז יושבים בשקל. והבדואים לא עוצרים את התנועה בכבישי הנגב כל יום. זה קרה במאי. אבל בדרך כלל הם משקטים. למה? משלמים. אוקיי? זה סוג של הסדר שהמדינה חיה עליו בין שתי תרבויות. האחת שאסור בה ולא מקובל ולא לגיטימי, וגם אסור חוקי, ביגמיה ופוליגמיה, מול חברה אחרת ששם המדינה לא רק שמעלימה עין, גם מממנת את הדבר הזה. אוקיי? אז זה כך חיים. הסדרים. דוגמה אחרת, ליהודים יש פריבילגיה שנקראת חוק השבות. יהודי מגיע מרוסיה, ממרוקו, מכל מקום שהוא מגיע, מגיע לארץ, תוך זמן קצר מקבל אזרחות ישראלית, למה? כי הוא יהודי. לערבי אין את הזכות הזאת. אפילו אלו שטוענים שהם היו פה לפני 48, והם ברחו כפליטים ללבנון, לסוריה, למקומות אחרים, אין להם זכות שיבה. למה? כי המדינה לא נותנת להם לחזור. וחיים עם זה. אפליה? אולי. היעדר שוויון? אולי. אבל זה ההסדר שהמדינה חיה איתו, ואולי לא אוהבים את זה, אבל זה קיים כבר הרבה מאוד שנים. מאז שחוקק חוק השבות. זאת אומרת, יש כל מיני אפליות במדינה הזאת, בנושא של ביגמיה ופוליגמיה, בנושא של בנייה, בנושא של שירות צבאי. רבותיי, יהודים משרתים שירות צבאי, 3 שנים בנים ושנתיים בנות, לא עלינו נהרגים, נפצעים, מה ערבים? אוניברסיטה, באותה תקופה. אוקיי? אז גם שירות צבאי, זה אפליה קשה לרעת היהודים, בנושא הזה של מי מגן על המדינה. אבל יש אפליה אחת שפעם דיברנו עליה, וזו העובדה שליהודים יש מדינה בהיבט האמוציונלי. מכיוון שסמל המדינה והדגל וההמנון והחגים והשפה, זה מגן עם היהודים. כן, הדגל המגן דוד וההמנון, כן, כל בלב הפנימה, נפש יהודי יומיה. וכן, ליהודים יש מדינה בהיבט הרגשי. מה יש למוסלמים במדינה? אין להם. המדינה היא לא מדינה מוסלמית. הדגל שלה זה לא דגל שלהם. ההמנון לא המנון שלהם. הסמל של המנורה הוא לא סמל שלהם. זאת אומרת, יש פה גם בזה יש אפליה. וחיים איתה. וחיים איתה. אולי לא שמחים עם זה, אולי נאבקים נגד זה, אבל חיים עם זה. איכשהו המדינה הזאת מתנהלת כבר 73 שנה על בסיס הסדרים שלאלה יש ולאלה אין. לאלה מותר פוליגמיה ולאלה יש מדינה. אז בסדר. ככה חיים. לפני כחודש, בספטמבר השנה 2021, יושב ראש ועדת החוקה של הכנסת, חוק המשפט של הכנסת, חבר כנסת גלעד קריב ממשלת העבודה, החליט לשים על שולחן הוועדה סעיף השוויון שיוכנס או לחוק הלאום או כחוק נפרד, כדי לעגן בחוקת המדינה, זאת אומרת בחוקי היסוד, את עקרון השוויון, שלא מופיע בין, כן, בחוק הלאום, והיה הרבה ביקורת, בעיקר של הדרוזים, אבל גם אחרים, על כך שהחוק כאילו מפלה לרעה את היהודים, בכך שהוא קובע שמדינת ישראל מדינת הלאום היהודי. הוא עיגן בחוק יסוד את האפליה הגדולה
של היעדר או אי היות המדינה מדינה לאום עבור הערבים אזרחיה. זה, ולכן, על פי עקרון השוויון, צריך להכניס עכשיו את השוויון לחוקה. הדיון היה, הראשון היה ב-13 לספטמבר 2021. הוא אמר, כן, גלעד קריב, עקרון השוויון צריך להיות אחד ממאפייניו המרכזיים של אופייה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, לאור עברו ולאור הלקחים המתבקשים מאותה היסטוריה מורכבת שחווינו כבני העם היהודי. למה הוא רומז? אין שוויון ולכן אנחנו חווינו את ההיסטוריה. אני רואה שהוא רומז לשואה. בגלל שלא היה שוויון בגרמניה בין יהודים לגרמנים, אז הגיעה השואה. ובגלל זה צריך שיהיה שוויון פה. אתם מבינים מה הוא אומר? הוא אומר בעצם היהודים, הסאבטקסט של מה שהוא אומר, זה שהיהודים הם כאלה אכזרים, הם כאלה נוראים, כמו הנאצים בגרמניה, שאם לא נאגן את השוויון בחוק יסוד, אנחנו עלולים להידרדר למצב שהיהודים ידחפו את המוסלמים ואת הנוצרים ואת הדרוזים במדינה הזאת לתוך תאי גזים. זה מה שהוא אומר. עקרון השוויון צריך להיות אחד ממאפייניו המרכזיים של אופייה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, לאור עברו ולאור הלקחים המתבקשים מאותה היסטוריה מורכבת שחווינו כבני העם היהודי. זה הסאבטקסט היחיד שאני מפרש את האמירה הזאת. זה דבר מרגיז מאוד. מה? בגלל שיש כל מיני הסדרים ואין שוויון, אז מה? אז היהודים מכינים תאי גזים? אבל כאן צריך גם להזכיר שהוא לא המציא את העניין הזה. את זה כבר המציא לפני כמה שנים יאיר גולן. חבר כנסת היום מטעם מרץ, שהיה אז סגן הרמטכ"ל, ובנאום שלו ליום השואה, טען שהוא מזהה תהליכים. כן, שאפשר לזהות תהליכים שהביאו את השואה גם במדינת ישראל. נו באמת, מה, אנחנו עוברים תהליכים של נציפיקציה? אותו דבר, אז זאת אומרת שגלעד קריב לא המציא את העניין הזה, זה כבר, ראינו כבר לפני 5 שנים, רק מה, יאיר גולן אז חטף על הראש, וגלעד קריב עבר את זה בשלום. אבל נתייחס עכשיו לעניין. חוק השוויון שהוא רוצה להכניס, בעצם משמעותו ביטול כל ההסדרים. כי זה לא שוויון שחייל יהודי, שיהודי משרת בצבא וערבי לא. אז כל המוסלמים יצטרכו ללכת לצבא. כן? ומלפחם תלך לצבא, ובענה תלך לצבא. כולם, כל הבחורים הולכו לצבא, ויהיו חיילים, קרביים, יצטרכו להילחם נגד האחים שלהם בלבנון. זה מוסרי זה? או נגד אחים שלהם בסוריה? זה מוסרי? לא, אבל זה שוויוני. חשוב מאוד. הדגל. מגן דוד זה לא שוויוני. צריך לשים עליו צלב בשביל הנוצרים, צריך לשים עליו סהר בשביל המוסלמים, צריך לשים עליו גם את הסמל של הדרוזים, צריך לשים עליו לא רק הפסים כחולים, צריך גם את האדומים ואת הירוקים בשביל האסלאם וכל מיני ספרים אחרים. זאת אומרת, לבטל את הדגל. צריך לבטל את ההמנון או לשנות אותו. מה זה כל הבא לב הפנימה? שוויון אתם רוצים, לא? שם השוויון אי אפשר דגל יהודי מדי. ההמנון צריך להיות משונה. כי זה לא שוויוני להשאיר כל עוד בלב הפנימה נפש יהודי הומיה. זאת אומרת, עין לציון צופיה. ציון, ציונות, כן? מה פתאום? זה צריך המנון שוויוני. שיעריך גם את האסלאם, ואת הנצרות, ואת הדת הדרוזית, והעלאווי, והאחמדית. מה, הם לא זכאים? איימן עודה יצעק. זאת אומרת שגם הדגל צריך לשנות. שלא לדבר על השם של המדינה, ישראל? סליחה? מה, למה לא ישמעאל, או ישראל ישמעאל, או ישרתין, כמו שהמליץ בזמנו קדאפי, אוהב ישראל הגדול? או איזשהו שם אחר שגם ייצג את הנוצרים ואת הדרוזים. למה ישראל? צריך לשנות את שם המדינה. שלא לדבר על, כן, לשנות את חוק השבות,
שהוא שמור ליהודים, להביא לפה גם, גם את כל הפליטים הערבים שהיו פה עד שנתיים לפני 48, לפני שברחו, כי זה הטענה של האום שמגיע להם מחזור, כי הם היו פה יותר משנתיים, קודם אחרי. זאת אומרת, שבעניין הזה, בהחלט, לבטל את כל ההסדרים שהמדינה חיה עליהם ולהפוך אותה למדינה מסוג אחר, מסוג אחר מאשר היא חיה פה כמדינת העם, כמו הלאום של העם היהודי, עם זכויות פרטיות לערבים. אבל שוויון גם צריך להיות בין גברים ונשים. לא ייתכן שגברים ישרתו 3 שנים בצבא ונשים רק 2. איפה השוויון? לא רק זה, לא ייתכן שגברים, נגיד, שרוצים ללכת לצבא, ילכו לצבא, וגברים יהודים שיושבים בכולל, לא ילכו לצבא, זה לא שוויון. צריך שוויון, כולם ילכו לצבא. אחרי זה רוצה לשבת בכולל, שישב בכולל. כמו שהוא ילך לאוניברסיטה, הוא ילך לכולל. זאת אומרת, וגם בנות. זאת אומרת, אנחנו הולכים לראות, על פי חוק השוויון, בנים ובנות של אדמו"רים, כן? מנהיגי חסידויות, עומדים בתור, בלשכת גיוס, להתגייס. לא להוציא פטור. גם בנים, גם בנות. דתיים, דתיות, חרדים, חרדיות, ודאי, חילונים, חילונים, כולם, שוויון. לא, אתה לא יכול לפטור סקטור, אני לא מדבר על נכים. על פי הפרופיל הרפואי של כל אחד, תקבלו את הרפואי, את הפרופיל הרפואי, ישרת על פי הפרופיל הרפואי שלו. בן, בת, לא חשוב. דתי, לא דתי, חרדי, לא חשוב. על פי הפרופיל הרפואי. זה בסדר, זה קריטריון מובן. אבל דתי, לא דתי, צריכים לשרת יחד. שוויון, לא? זאת אומרת, כל ההסדרים שהמדינה בנויה עליהם, צריך לבטל אותם. אתה תהרוס את כל הפזורה הבדואית, מכיוון שאף בית שם לא נבנה על פי יותר בנייה, בדיוק כמו שאתה הורס ברמת גן, תל אביב וגבעתיים. שוויון, לא? או ההפך. כמו שאתה לא הורס בפזורה הבדואית, ככה אתה לא תהרוס את מה שאני אבנה באמצע הרחוב בתל אביב. למה? שוויון. מקודם תהרוס את הפזורה, אחר כך תהרוס אותי, תהרוס מה שאני בניתי בדיזינגוף תל אביב, באמצע הרחוב. למה? כי ככה בא לי לבנות. כמו שהבדואים בנגב בונים איפה שבא להם, ככה אני אבנה פה בתל אביב. למה לא? שוויון. הלאה, אם רוצים שוויון, אני אתחתן עם 2, 3 ו-4, כמובן, אני אקח רשות מאשתי אחרת, אבל אם היא מסכימה, אני אתחתן עם 2, 3 ו-4. מה הבעיה? שוויון, לא? כמו שאתם מתירים. נכון, אני אמצא את ההסדרים כמו שעושים בדרום. ויש שם כל מיני דרכים לעקוף את החוק. גם אני אעקוף את החוק. ואנחנו נחיה פה, גם היהודים, 2, 3 ו-4. למה לא? מה? או... אם רוצים שוויון, להכניס לכלא את כל מי שחי במשפחה בגלל פוליגמית בזה, כמו שהכניסו את מתי כספי. שוויון, לא? רוצים חוק יסוד, גלעד קריב. אוקיי? זאת אומרת שפה אתה מכניס את המדינה לכאוס תרבותי. אני כבר לא מדבר על שוויון הזוי, כמו שאנחנו רואים היום בארצות הברית, שאתה לא יכול להפלות תלמידים, ולכן אתה צריך לכולם לתת תואר בסופו של דבר, בסוף, גם אם הם לא בדיוק הצליחו בלימודים. גם זה מתחיל להיות שם כבר. מה? אתה מוכן ללכת להתרפא אצל רופא שקיבל את התעודה שלו רק בגלל זה שהוא קיבל תעודת רופא בגלל השוויון, ולא בזכות ההישגים שלו? גם זה כבר יגיע יום אחד כשהדברים הללו. הלאה. למי שלא יודע, במגזר הערבי, יש בעיה לקבל הלוואות מבנקים. בגלל שיש בעיה לגבות את החובות במגזר הערבי. לא ניכנס לעניין הזה, רק תרצו, משכנתה. משכנתה, אם אתה כן, קונה היום דירה בתל אביב או ברמת גן או ברעננה, אתה לוקח משכנתה, ואם אתה לא תעמוד בתשלומים, יתרו בך, במקרה הכי גרוע, לוקחים את הדירה ומוכרים אותה, מכסים את המשכנתה ותנו לך את מה שנשאר. ומחירה תימכר במחיר שוק. במגזר הערבי, אם אדם לוקח משכנתה על הבית ולא יכול לשלם או לא משלם, הבנק יכול לקחת את הבית, אבל אף אחד לא יקנה אותו. אף אחד לא יקנה, כי החמולה תאסור על כל העולם לרכוש את הבית הזה מהבנק. הבנק לא יקבל פרוטה, כי אף אחד לא יקנה אותו. לכן בנקים
נמנעים בהרבה מאוד מקרים מלתת משכנתאות במגזר הערבי. יבוא חוק השוויון ויאסור על הבנקים להפלות אנשים על הרקע של הסיפור הזה, ויחייב את הבנקים לתת הלוואות משכנתאיות במגזר הערבי, למרות ששם יכולת המימוש של נכס שלא משלמים עבורו את המשכנתא נמוכה מאוד אם היא בכלל קיימת. מה זה יגרום? להעלאת הריבית. זאת אומרת, הבנקים כדי לחסות את עצמם על אותם משכנתאות במגזר הערבי שהם לא יכולים לגבות ושנאלצו לתת בגלל חוק השוויון, הם יצטרכו לפצות את עצמם בצורת הריבית שתוטל על כולם באופן שוויוני, גם על המגזר היהודי, ששם אין בעיית גבייה. זאת אומרת שבגלל חוק השוויון של גלעד קריב, אנחנו נצטרך לשלם יותר על המשכנתאות, ריבית יותר גבוהה על המשכנתאות. וכולנו יודעים מה זה שזוגות צעירים צריכים במשך עשרות שנים להיאבק עם הריבית על המשכנתא. זאת אומרת שמכיוון שמדינת ישראל, אגב, למי שלא שם לב, גם בעיית המסתננים לדרום תל אביב, הם הרי על פי כל מיני צווים של בית משפט קיבלו כל מיני עטבות. יבוא חוק השוויון, צריך לתת להם ביטוח לאומי, ביטוח רפואי, ואת כל מה שאזרח מקבל. למה? שוויון, לא? גם למסתננים שנמצאים באופן לא חוקי. רציתם שוויון, לא? זאת אומרת, שכאן, והייתי גם מלא עוד חשש, מערכת המשפט, שהיא, כן, בעקבות המהפכה המשפטית של, או המהפכה השלטונית, שהשופט אהרון ברק, הנהיג, החל מאמצע שנות ה-90, ועד היום, זאת אומרת, כבר 25 שנה, היא לדעתי רק מחכה לסעיף הזה שיחוקק, כדי להפוך לחוכה ויתלו לה את כל החוקים האחרים. למה? מספיק טענה שחוק מסוים הוא לא שוויוני, כדי שבית משפט יראה לנכון לכפות אותו כך או אחרת, ולא כפי שהחוק כתוב. למשל, נדע מה, הנושא של ביגמיה פוליגמיה. אנשים יצאו זכאים, אם כמעט, הם ימפיאש השוויון, אתה פותר את הבדואים, אז אתה צריך גם לפתור את היהודים מהדבר הזה. בתי המשפט בעצם יהפכו להיות החוק. לא יהיה חוק יותר. כי השוויון ייתן לבתי המשפט את היכולת לפרש מה שוויוני ומה לא שוויוני, וכל מה שעל פי דעתו של השופט לא שוויוני, לא קיים. כי חוק יסוד הרי גובר על חוקים אחרים. ולכן בעצם חוק השוויון נועד לתת למערכת המשפט, שבחלקה היא פוסט-ציונית, פוסט-יהודית, ואני חושש שהיא גם פוסט-ישראלית, בחלקים גדולים שלה, את היכולת לבטל את יהדותה, ישראליותה וציוניותה של המדינה. בזכות השוויון הקדוש. למה? כי היא מערכת משפט, מותר לעשות הכל, הכל שפיט, כפי שאנחנו למדנו מברק, וכל הדברים הללו. ואותה ורבותיי, מדינת ישראל היא מדינה שהיא עוגה חצי אפויה. ובזכות הדמוקרטיה וההסדרים שמחזיקים אותה עד היום, שהם לא שוויוניים, המדינה הזאת קיימת כמדינה דמוקרטית עד היום הזה. חורקת, אבל קיימת. הוספת מרכיב השוויון לחוק יסוד תבטל את היותה של המדינה מדינה יהודית, תעשה אותה דמוקרטית רק עד כמה שבית המשפט רואה בדמוקרטית, ולדעתי תכניס את המדינה לכאוס לא נורמלי. לכאוס לא נורמלי, כי היהודים לא יסכימו לכך שבתי המשפט יבטלו את היותה של המדינה מדינת העם היהודי, מדינת הלאום. פה אנחנו צפויים ללבנוניזציה. ראינו את הקרבות בלבנון, השקרה שם, מלחמת אזרחים, בין 75 ל-89, ומה שהיה לפני כמה זמן, עם היריות ברחובות. זה הולך להיות שם. יש נשק ברחובות, יש משהו ברחובות. כי ברגע שאתה לוקח לסקטור מסוים, משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לו, אתה מוציא לו את הג'ננה. וגלעד קריב פה משחק באש, על יד חבית אבק שריפה, שעד עכשיו מדינת ישראל הצליחה לשמור אותה הרחק מהאש הזאת. מי שמבין לעומק את המורכבות של החברה הישראלית,
את חשיבות ההסדרים שעל פי, על פיהם היא מתקיימת כבר 73 שנה, מבין עד כמה מסוכנת היוזמה של גלעד קריב להכניס לחוק יסוד את, את, את עקרון השוויון. גבירותיי ורבותיי, אין לנו אלא לקוות שהשפיות תחזור למחוקקים שלנו, ושיפתחו את העיניים, שיבינו בתוך איזה סביבה הם חיים. זה לא סביבה אידיאלית, אבל בהינתן התנאים הקיימים, הם התנאים, זה, היא מתנהלת בצורה הטובה ביותר. יכולה להתנהל יותר טוב, אבל בתנאים הקיימים, כשחלקים מהמדינה הזאת בכלל לא רואים שום הצדקה לעצם קיומה של המדינה, ובכנסת, הגורמים הללו שלא רואים את הצדקה לקיומה של המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית, יושבים בכנסת. זה סוג של הסדר. שהמדינה היהודית ודמוקרטית מחבקת, משלבת, גם גורמים שרואים בה יצור לא לגיטימי. זה סוג של הסדר. שהוא קיים, אולי הוא לא קוהרנטי, אולי הוא לא מסודר לגמרי, יש ביקורת, הכל טוב, הכל יפה. זה עדיף על פני מלחמות ברחובות. תאמינו לי, השלום הכי גרוע, טוב יותר מהמלחמה הכי טובה. ולכן, היות שאיכשהו הצלחנו להשאיר את המדינה הזאת שלווה, זוכרים מה קרה במאי, ומה קרה גם במקומות אחרים וזמנים אחרים. זוכרים, לא שוכרים. אבל בעיקרון, המדינה דמוקרטית וחיה. בזכות ההסדרים, וכן, בזכות העובדה שההסדרים הללו מבוססים על אפליות. לאלה יש מדינה יהודית, ולאלה יש פוליגמיה. כל אחד עם ההישגים שלו. אלה משועבדים למשכנתה, ואלה בונים כמה שרוצים על אדמה לא שלהם. זה אפליות. כל אחד מפלה לצד שני. אגב, למי שלא שם לב, כ-90% מהיהודים במדינה הזאת גרים בדירות, לעומת כ-10% שגרים בבתים צמודי קרקע. במגזר הערבי זה הפוך. כ-90% גרים בבתים צמודי קרקע, ורק כ-10% גרים בדירות. זה לא אפליה. חיים עם זה. חיים עם זה. זה סוג של הסדר שחיים איתו. ויודעים על זה. ותראה רבותיי, צריך לשמור על המדינה ההסדרית הזאת מכל משמר. ולמנוע מאנשים ש... או שאני נותן לו את הקרדיט לגלעד קריב שהוא לא מבין את מה שהוא עושה. אבל אני חושש שהוא מאוד מבין. וחיסול המדינה כמדינה יהודית, זה אולי חלק מהאג'נדה שלו. ולכן הוא מבין את המשמעות של עקרון השוויון. ולכן הוא רוצה לדחוב אותו בכוח לתוך מערכת החוק הישראלית. ולכן אני חושב שכולנו, מימין ומשמאל, מלמעלה ומלמטה, מקצה לקצה, צריכים לדחות את היוזמה הזאת, ולהעביר לגלעד קריב שהוא משחק באש על יד חברה שבפוטנציאל היא עלולה להיות כמו טורקיה, אבל חס ושלום, חס וחלילה, להידרדר לסכסוכים כמו אלג'יריה, אם מגזרים יבואו ויגידו, רגע, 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 תחילו גם עליהם את מה שאתם מכילים עלינו. אסור שזה יקרה. ועוגה שהיא חצי אפויה, צריך להתייחס אליה בזהירות רבה, בעיקר במזרח התיכון. תודה רבה.